הייתה דממה, לא היה כבר מה לומר. הרחוב רגש, הרחוב המה, תלמדי דרכים חדשות. היוש! אה, תגיד, סיפרתי לך שהתחלתי להשתמש בדורדורנט אבן, משהו מטורף, תקשיב, הנה זה עושה מטורף, בכל מקום אני יכולה לשים אותו, זה משהו מטורף, אני מריחה מעולה, חבל על הזמן. תסתקרני מהלא נודע, אבל ענבר שלנו טיפוס סקרן. תאתגרי את עצמך. התאמנתי על משהו חדש בבית, משהו מטורף, אני חייבת להראות לך. תחכה, שים לב, יושבים מדויק. ככה. אופה דגל! תתלהבי מהשינוי. אלן ענבר, אז איזה תרגיל נעשה היום? היי, אז ככה, אנחנו נתחיל בתרגיל כזה. מה שאתה עושה, כמו שאתה רואה, היד צריכה להיות פה ב-90 מעלות, תביא לי רגע סרגל, נמדוד 90 מעלות, בדיוק 90 מעלות. חשוב לשמור על פרצוף רציני, ואז אתה עושה ככה. בלי לחייך. בלי לחייך, לסבול. זה מדויק. תראי שזה מדויק לך, כמו שטוני רובינס אומר. תאמיני ביכולות שלך. תעמיקי במקומות שמעניינים אותך. נעשה מתח, קדימה. תגיד, סיפרתי לך שעכשיו אני כל בוקר, אני עושה טקס חדש. אני קמה בבוקר, אני שופכת קוקוס ואני מתחילה לרוץ סביבו 3 פעמים, זה נותן לי אנרגיה מטורפת. תחקרי את העולם החדש שלך. תדמייני לאן את יכולה להגיע. עוד עוד, קדימה, קדימה, לא להפסיק, לא להפסיק, אל תתרץ לי, אם לא אתה הולך מהאימון. ותמציא את עצמך ותמצאי את עצמך. מחדש. יוש, תגיד, סיפרתי לך על השק החדש שהמצאתי, משהו מטורף, תקשיב, יש פה בייגל מקוסמין מלא, מלא מלא עלים ירוקים. נראה? מה? מה בא לך לארוחת ערב, המבורגר ופיצה או המבורגר ופסטה? אני יודע. אח, מה שאין בר, הזבל הזאת הלכה. תגיד, סיפרתי לך שמעכשיו אני אוכלת רק מנגו? זה עושה לי, נותן לי אנרגיות מטורפות. תגיד, ניקו. אימון. יאללה. סקוואט. סיפרתי לך, אני ישנה רק על הרצפה מעכשיו. סקוואט. זה מה שיקרה? עכשיו זה את הולכת. תראה איך אנחנו נראים. זה הפוטנציאל שלנו. ובכל זה, על אחריותך. אתה יודע, שיניתי את המנגו לשוקולד, ועכשיו אני ישנה על הרצפה באלכסון. זה מטורף, זה פשוט מטורף. לגמרי. נמשיך לברך בסקוואט. אנחנו אוהבים אותך, תיסעי לברזיל, תהני הרבה, תחזרי מהר, ותחזרי לאמן אותנו, כדי שזה לא יהיה דבר כזה, וזה לא תינוק. אז קודם כל, את לא באמת הולכת. אנחנו לא באמת מאמינים שזה ייקח הרבה זמן, אז אנחנו נותנים לך שבוע, שבועיים כדי לחזור. אוהבת אותך. אחי בעולם, שיהיה לך את כל ההצלחה ואת כל האהבה ואת כל מה שרק את יכולה לאחל לעצמך. אנחנו אוהבים אותך, שמחים שאת כל הזמן רודפת אחרי החלומות שלך, וללא ספק זאת השראה לכולנו. נשיקות וחיבוקים. זה מדויק! תראי שזה מדויק לך, כמו שטוני רובינס אומר. לצום זה טוב, לאכול זה לא טוב. לאכול זה פחמימות, פחמימות זה טעים. טעים זה מוות!